להתייחס לסיסקו, גם שלי זה פעם ראשונה פה, ואני חושב לך אנשים מסיסקו לא היו פה יותר מדי, בטח לא מהאוצר. אני הולך לדבר על פרויקט שנקרא TRex, יש לנו את הסמל של הדינוזאור. לא ברור, האמת לא הצלחתי להבין, אני לא הגעתי לפרויקט בהתחלה, לא הצלחתי להבין את השם, אולי ה-TR זה בגלל הגרפיק שמר הייתו. לא ברור, הפרויקט הזה נוצר, בעצם התחיל בסיסקו ישראל, יוזמה של מהנדס בשם הקרדיט, חנוך חיים. חיפשו, יש קבוצה בסיסקו שמחפים פיצ'רים לראוטרים של Deep Packet Inspection, חיפשו איך לבדוק את המוצר שלהם, לא היו להם כלים קיימים, אז התחילו את הפרויקט הזה בתור ככה משהו כלי גדל שלהם, ואחרי זה זה גדל, יש בסיסקו נותנים פרס על חדשנות, פיומין אוורד, אז נתנו פרס לפרויקט ואישרו להם לגייס עוד אנשים, ובשלב הזה אני הגעתי, אנחנו ארבעה אנשים במשרה מלאה, פלוס סטודנט שעובדים על הפרויקט. המוצר הוא מוצר קוד פתוח תחת אפאצ'י לייסנס. אוקיי, אז אני מדבר בקיצור ככה, מה זה בכלל גרפיק ג'נרייטור בשביל לסכם פה אנשים, בטח לא כולם באו מהתחום של QA ותקשורת, מה הפרויקט שלנו עושה, ואיך בכלל סיסקו מסכים עם לפתח במודל של קוד פתוח, שזה לא טריוויאלי בכלל. אוקיי, אז גרפיק ג'נרייטור, באופן כללי גרפיק ג'נרייטור, אנחנו מדברים על משהו שבודק ציוד תקשורת, יש לנו בדרך כלל DUT, זה Device Under Test, ואיזשהו מוצר, ואיזשהו טראפיק ג'נרייטור שבודק אותו, זה משהו סטנדרטי שיש בכל מעבדה של חברה שמפתחת ציוד תקשורת. בדרך כלל אנחנו רוצים שהטראפיק ג'נרייטור יבדוק לנו, יעשה אמוליישן של רשתות. זאת אומרת שהוא יכול להיות מחובר למוצר ה-DUT בחיבור אחד, שניים או יותר, בדרך כלל אנחנו רוצים שהוא ידמה קליינטים, ידמה סרברים, ידמה הרבה רשתות. אוקיי, רק הבחנה אחת שאנחנו עושים, כי זה יהיה חשוב להמשך, אנחנו מבחינים בין DUT שהוא stateless ו-stateful. עכשיו, כשאני מדבר על stateless, אני מדבר על משהו כמו שלא שומר state של הפלואו של הפאקטים שעוברים דרכו, משהו כמו switch או router, תהיו קלאסי, שרק עושה ראוטינג, שמסתכל על פאקט ומסתכל לאן להעביר אותו. stateful, אני מדבר על משהו כמו firewall או load balancer, שבעצם או אפילו ראוטר שעושה נאט, שבעצם מסתכל על הפאקט הראשון של הפלואו ושומר לעצמו איזשהו סטייט פר פייב טופל של הפלואו, זאת אומרת שפאקטים חדשים שיגיעו הוא מתחשב במה שהוא שמר על הפלואו, אז יש לנו נראה שני מודים. אוקיי, אז יש, אז מוצרים קיימים בעצם בתחום הזה, אז יש לנו כמה מוצרי אופן סורס, מה שהיה קיים לפחות לפני שהתחילו את הפרויקט, אז יש כמה מוצרי אופן סורס, רק זרקתי פה את המוצרים, אני לא הולך לדבר על היכולות שלהם, אבל אנחנו לא הראשונים בשוק שעושים טראפיק ג'נרייטור, לא טראפיק ג'נרייטור קוד פתוח, זה בטוח מאוד קל לעשות את זה, ספריות ב-C, בפייתון, שבתור פרויקט של סטודנט שאוהב תקשורת, זה דבר מאוד נחמד לעשות. ויש כמובן חברות מסחריות, שמי שבתחום בטוח מכיר, איקסי, אספיירט, שעם קו מוצרים מאוד יפה. אז מה שמביא אותנו לשאלה, זאת אומרת שמי שבתחום בטח כבר שאל בהתחלה, אבל מי שלא, אז אחרי השקף הקודם, אז למה אתם מפתחים עוד טראפיק ג'נרייטור? אז כמה דברים. קודם כל, המוצרי אופן סורס שקיימים הם נחמדים וטובים, בדרך כלל הם תומכים רק במוד של סטייטלס, זאת אומרת לשלוח פאקטים, כי זה מה שקל לעשות. לעלות ולשלוח פאקטים באיזשהו קצב מסוים, גם פרפורמנס זה פה בעיה, פרפורמנס
שמוצרים כאלה של מוקסור בדרך כלל יגיע לך ל-1 ג'יגה, זה גם משהו שקשה מאוד לעשות סתם על חומה סטנדרטית בלי שאתה מבין מה, מאוד טוב מה, מה אתה עושה. מה הכוונה בפרפורמנס? פרפורמנס זה כמה פאקטים אתה יכול לשלוח בשנייה, או כמה קונקשנים בשנייה לשלוח. אתה רוצה לבדוק, תכף נגיע לזה, אבל אתה רוצה לבדוק מוצר ראוטר שתומך באינטרפסים של 10 ג'יגה, או 40, או 100, אז אתה לא. אתה רוצה את היכולת לבדוק אותו בצורה סבירה, בלי לקנות ציוד שעולה 250 אלף דולר. כי אתה יכול לקנות משהו יקר. בקיצור, אתה מוצא אופן סורס הם בעייתיים, ואתה יודעת, למה זה אפשר לי? אז אוקיי, והמוצרים המסחרים הם מצוינים, אבל הם שתי בעיות. קודם כל הם עולים המון כסף. מאות אלפי דולרים לפורט של 40 ג'יגה נניח או משהו כזה, ברמה שחברות לפעמים אפילו לא קונות אותם, רק משאילות אותם, עושות הבדיקות ומחזירות, שזה יוצר קצת בעיה מה קורה עם קצות חדשות של המוצר. עכשיו יש איזו סיבה, חוץ מזה שהם כמובן רוצים להרוויח כסף, שזה חשוב, אבל הם, בדרך כלל הם עובדים על חומרה יהודית שלהם, שהם פיתחו לצורך המוצר הזה. ודבר שני, לא אופן סורס, לא צריך לשכנע פה את האנשים, אבל זה חיסרון כי יש בעיה, אם אתה רוצה איזשהו פיצ'ר קטן, אז בתור סיסקו כנראה תקבל את הפיצ'ר הזה, כי אנחנו לקוח מאוד גדול של החברות האלה, אבל תקבל אותו אחרי חצי שנה בגרסה הבאה, או שלא יודע, וזה יעלה לך 100 אלף דולר, או משהו כזה, אפילו אם אתה רוצה שינוי ברמה של לא יודע מה, של פורמט חדש של פאקט שלו. אוקיי, אז מה הקסם שלנו? איך אנחנו פותרים את הבעיה הזאת של הצורך בחומרה יהודית בעצם לשלוח בשביל להגיע לקצבים גבוהים? אז יש טכנולוגיה של, ניתן פה את הקרדיט לאינטל, טכנולוגיה שקיימת כבר כמה שנים, היא הייתה יחסית חדשה כשהתחילה הפרויקט הזה של ה-TRex, dpdk, הציטוט מהאתר שלהם, dpdk זה set of libraries and drivers for fast packet processing. זאת אומרת, מה שהם עשו, הם לקחו, בעצם הם הוציאו את כל הדרייברים, לקחו את הדרייברים, השתמשו בדרייברים של FreeBSD, הוציאו את הכל ל-User Space. בגדול, זאת אומרת, יש שם כל מיני טריקים, אבל הדבר העיקרי, הם הוציאו את הכל ל-User Space. ואז זה חוסך לך את השלוש העתקות של פאקטים בתור לקרוא אותם בקרנל, להעתיק לסוקט, ואז להעתיק ל-User Space. יש עם זה בעיה, אחרי אין לך את התמיכה בפרוטוקולים, TCP stack וכל מיני דברים שיש בקרנל. מצד שני, אתה יכול, אם אתה יודע מה אתה עושה ואתה כותב כמו שצריך, אתה יכול להגיע לקצבים מאוד מאוד גבוהים של שידור וקבלה של פאקטים. אוקיי, אז מה המוצר שלנו נותן בגדול? אז קודם כל, כמו שאמרנו, יש לנו סטייטפול וסטייטלס מודים, תכף אנחנו נראה אותם. רצים על חומרה סטנדרטית לחלוטין של אינטל, אנחנו רצים על השרתים האלה של ה-UCS'ים, של שרתים של סיסקו, אבל לחלוטין לא הכרחי, אם יהיה זמן אני אראה גם דמו שרץ לי פה על וירטואל בוקס, על הלפטופ שלי. תמיכה בכרטיסי רשת של 1 ג'יגה, 10 ג'יגה ו-40 ג'יגה, כרטיסים של מיקים של אינטל. בקרוב מאוד אנחנו מקווים לשחרר תמיכה של 100 ג'יגה, יש פה אנשים מלנוקס, אני רואה בה, אז יש, או שזה יהיה על בסיס של חברה שנקרא סיליקום, שזה צ'יפים של אינטל, או שאם מלנוקס יעזרו לנו, אז זה יהיה על כרטיסים של מלנוקס. מה עוד? אנחנו תומכים בהתקנות על וירטואל משינס, יותר בשביל לשחק עם המוצר, אבל זאת אומרת, במקור זה היה יותר בשביל להדגים ככה את המוצר, אבל היום אנשים משתמשים, כי הווירטואליזציה לא נותן לך להגיע לפרפורמנס גבוה. אבל היום עם כל הפיצ'רים שהוספנו, יש אנשים שפשוט מתקינים על VM'ים ומריצים ככה, ונהנים מזה גם ככה. אוקיי, התקנה קלה, אין לנו פאקג'ינג של, אבל טאר פייל פשוט. עוד וכל מיני פיצ'רים מתקדמים של מדידה של latency, ויש RFC 2544 שהוא בעצם מגדיר איך לבדוק רשת תקשורת, איך לבדוק latency, ג'יטר, עיבודים
של פאקטים, אז אין לנו את זה בלחיצת כפתור, אבל אנחנו תומכים בכל הפיצ'רים. כמו נניח ב-XC, אתה לוחץ על כפתור ועושה לך את הבדיקות, אז אנחנו תומכים בכל ה-API עם הפיצ'רים שצריך. כבר מימשו, הקבוצות שמימשו מעל המוצר שלנו את הבדיקות האלה, אני מקווה שהם יפרסמו אותם גם, אם לא אנחנו נוציא את זה. אני מתי שהוא, אז אוקיי, אז בוא נראה. אז נעבור רגע על מה זה אומר, מה הפיצ'רים, stateful, stateless, ומה יש לנו בכל... אוקיי, אז ה-stateful זה... עמוד stateful שלנו זה בעצם הבסיס שלו, זה שידור של פיקאפים, של טראפיק שהקלטנו מראש, משני, אם אתם זוכרים את השקף הראשון, משני האינטרפייסים של איזשהו שרת. עכשיו, הטריק פה שאנחנו עושים, אנחנו לא באמת מקבלים את הפאקטים, לא קוראים את הפאקטים. יש לנו קור אחד של קונטרול, רצים לנו חולה של מולטיקורים, קור אחד של קונטרול, עוד קור של אריקס שמקבל קורא פאקטים, כל יתר הקורים משמשים לטרנסמיט. אז איך זה עובד? אנחנו בעצם מקליטים מראש פיקאפ של תעבורה. יש לנו גם הרבה פיקאפים של תעבורה שהקלטנו מראש, ריאליסטי טראפיק שהקלטנו שאפשר להשתמש בה. פשוט שולחים, משדרים את הפאקט עם איזשהו תזמון משני הכיוונים, מרמים את השרת באמצע. בגלל זה אין לנו TCP סטאק אמיתי. בסדר? אז זה מין מוד כזה, אנחנו יודעים לשנות את ה-IP של הפאקטים, את ה-MAC אדרסים, אבל בגדול אנחנו לוקחים איזשהו סטרים, משדרים אותו משני הכיוונים, יכולים להכפיל אותו פי 100, פי 1000, כמה שצריך. אוקיי, אפשר גם למנות latency וכל מיני דברים. מה שכן, אנחנו כן תומכים פה בפיצ'ר האחרון, זאת אומרת, בעצם אם אתה משדר סתם פאקטים שהקלטת מראש, והדיווייס באמצע עשה נאט, או שיש פיירוולים שעושים סיקוונס נאמבר, רנדומיזיישן, משנים את הסיקוונס נאמבר של בתוך הפאקטים של ה-TCP, אז אתה בבעיה אם אתה סתם משדר משהו שקלטת מראש. אז אנחנו כן יודעים לתמוך במודים כאלה של לתפוס את הפאקט הראשון, את הפאקט הראשון שמגיע בכל פלואו, לפעמים צריך גם את השני, ראינו גם פיירוולים שעושים רנדומיזיישן גם בכיוון השני מאיזושהי סיבה. אז אנחנו יודעים לתפוס את מה שצריך, הפאקט הראשון, השני של הפלואו, ולהתחשב בדברים האלה. אוקיי. ה-stateless mode הוא יותר, הוא פחות ייחודי, יש יותר מוצרים שעושים את זה, אבל הוא יותר, מסתבר שיש לזה יותר לקוחות, זה הפיצ'ר החדש שהוספנו, מסתבר שהמון רוצים אותו, סתם stateless בקצב גבוה, פשוט לשלוח פאקטים. אז מה אנחנו עושים פה? יש לנו בעצם איזשהו שרת שלנו, יכולים להתחבר אליו הרבה קליינטים, השרת והקליינטים מדברים על ג'ייסון, על ה-Zero-MQ, מההרצאה הראשונה. בעצם, אוקיי, יש לנו, אפשר לעשות כמה דברים, אפשר לקחת ולפתח משהו, פשוט לתפוס את הג'ייסונים האלה, רואו זה, יש לנו תיעוד של מה הג'ייסונים האלה עושים, יש חברה שמפתחת גוי למוצר שלנו, סיסקו מממנים את זה, אבל בפיתוח של חברה חיצונית, בגיטהאב, בפרויקט אחר. לא אנחנו, הם עובדים על הבסיס של הג'ייסונים. לנו יש איזשהו מודול בפייתון שקורא את הג'ייסונים, הופך אותם לדיקשונריז, ובפייתון קצת יותר נוחים לשימוש. מעל זה יש לנו כמה API, יש את של TAPI, שזה משהו ישן של... שסיסקו הכריחו את איקסי להכניס, והיום מכריחים אותנו להכניס את זה, כי אנחנו צריכים לתמוך אחורה בכל ה-API'ים האלה. ומה שיותר נחמד זה פשוט API native של פייתון, שאפשר, יש לנו איזשהו קונסול, זה דברים שלנו, זאת אומרת, טקסט מוד שאפשר לראות את הפיצ'רים. ב-QA מחלקים, QA כזה של דיווייסים של תקשורת, יש אנשים שעובדים עם ידני, QA ידני כזה, עם גוי או לא יודע מה, או כלי טקסט, ומשחקים כל היום עם הדיווייס. מה שיותר חשוב זה, בדרך כלל זה איזשהו API של תכנות, שיכול לעשות טסטים אוטומטיים, שזה חסר הרבה פעמים, וזה משהו שאתה רוצה.
זהו, אז יש לנו פייתון API שמבוסס על, על המודל ש, שראינו קודם, גם לסטייטלס, גם לסטייטפול יש, יש פייתון API. תומכים גם בפייתון 2 וגם ב, ב-3. אפשר לבנות, לבנות פאקטים, תכף אנחנו נראה, בעזרת ספרייה של פייתון. אנחנו משתמשים בה כספרייה, בעצם זה, זה אחד מהכלים שהראיתי בשקף של הכלים הקיימים, טראפיק ג'נרייטור, כלי שנקרא סקאפי, אנחנו לקחנו את, ה, את הקוד שלו, הכנסנו אלינו, ואנחנו משתמשים ביכולות בניית פאקטים שלו. יש המון, המון דוגמאות, כל הדוגמאות של הפייתון בעצם בקוד שלנו, כל הרגרשן טסט שלנו בנויים על הבסיס הזה, והם גם כן זמינים בגיטהאב. וכל ה-API של הפייתון, אנחנו כותבים בספינקס, כל ה-API קיים, קיים בווב גם. אוקיי, אז סקאפי. אז סקאפי, רק נסתכל רגע ככה בזיזות, אז סקאפי, Powerful Interactive Packet Manipulation Program, זה דוגמה ככה ממש קטנה של מה הם עשו, זה מי שפה, מי שמכיר פייתון, זה אפילו לא יראה לו כמו פייתון, זה עשו אוברלודינג של, של החלקי, ואפשר לבנות פאקטים בצורה מאוד יפה. אתה פשוט משרשר ככה פאקטים, אתה אומר לו, אני רוצה אינטרנט, ומעל זה IP, והוא יודע לשים פה באינטרנט טייפ את, את ה-IP, והוא יודע לשים ב-IP טייפ את, את ה-UDP, אתה, יש לו דיפולטים, הוא יודע ללכת אחורה, קדימה, אתה בונה פאקט בצורה מאוד פשוטה. אבל אם אמרת מקודם שסקאפים וכל הספריות האלה הן ממש פתיעות ואתם פשוט כאילו משתמשים בהם, אז מה הייתי בהם, השליחת פקטות שהם לא משתמשים בזה של אינטל או... אז כן, מה שאנחנו עושים, נכון, אוקיי, מה שאנחנו עושים, יש הפרדה של, אתה בונה את הפקטים, אני תכף, אתה יודע מה, אני אראה את זה תכף, אתה בונה את הפקטים והסטרימים שאתה רוצה לשלוח בצורה פשוטה בפייתון, שזה תהליך איטי. או שאתה לוקח פיקאפ, שגם, זה בטח איתי, אתה הקלטת אותו מקודם. ואז אתה אומר, אוקיי, בוא, אני הולך לשדר את זה. כי יש הפרדה, אתה אומר, אני בונה את כל הטסט שלי, ואז אני משדר אותו מאוד מהר. זאת אומרת, הבנייה היא איטית, יחסית, רמה של שניות, מנסה, הטסט עולה מישהו, מריד פה טסטים ב-X, אז לוקח חצי דקה להתחיל בערך את הטסטים, פה ייקח שנייה או שתיים. אז זה הבנייה של, של כל הסביבה, ואז אתה משדר אותה מאוד מהר, אתה יכול להעמיס על הדיווייד. אתה אומר לו, תבנה לי סטרים, ואז, כאילו שזה הייתי, ואז אתה אומר לו, טוב, עכשיו תכפיל את הסטרים הזה פי אלף. תכף אנחנו נראה את זה. אוקיי, נניח, אנחנו רוצים משהו כמו שלושה סטרימים כאלה של להעמיס על הדיווייס, אז זה דוגמה של איך היינו עושים את זה עם ה-API שלנו בפייתון. בונים פה שלושה פאקטים, ואז אתה, זה כאילו מקרה הכי פשוט, אתה פשוט אומר לו, הנה, יש לי פה שלושה סטרימים, ואופי, כל סטרים, אתה אומר לו מה המוד שלו, במקרה הזה זה continuous, פשוט תשלח אותם בלי הפסקה, ברייט של 40 פאקטים לשנייה, נניח, וכך אתה יוצר את התבנית הזאת שראינו, אתה שם לכל סטרים רייט נפרד ואתה פשוט שולח, זה איזשהו חלק מפרופיל שלנו, אתה יכול אחרי זה ב-API להגיד לו, אוקיי, תשלח את הפרופיל הזה, שאתה יכול להגיד לו בכלי טקסט, שאם יהיה זמן אז נראה אותו רגע, אתה פשוט יכול להגיד לו, אוקיי, תיקח פרופיל קיים ותשדר אותו. עוד דוגמה מאוד, סתם רק ליכולות ככה, כאילו יש מיליון דברים, באמת בשביל להכיר את המוצר, תצטרכו להיכנס לאתר ולהסתכל על התיעוד, רק טיפה את היכולות, אתה יכול נניח לעשות משהו כזה, איזה סטרים שמחובר לסטרים אחר ושולח, אותו דבר, נבנה את הפאקטים, אנחנו אומרים לסטרים הזה, אוקיי, לך קוראים S0, והבא שלך זה S1, ופה יש את S1 שהוא דיסייבל, שהוא לא יתחיל בהתחלה, אז זה ישלח סינגל ברס פעם אחת, וזה ישלח, וזה מולטי ברס שאומר, תשלח 5 פעמים את הפקטים האלה ברייט של 1,000 פקטים לשנייה, ייווצר לנו משהו, איזה משחק כזה. אוקיי, סתם עוד... דוגמה, אם רוצים להשתמש בכלי לייצר התקפת, איזושהי התקפה,
פחות חשוב הסינטק, רק לא משנה הדוגמה, אבל רק לראות את היכולות פה, אז אתה יכול, מהסקאפי בנינו פאקט אחד בעצם. עכשיו אתה יכול, יש לנו פה משהו שנקרא field engine, אתה יכול לקחת את הפאקט הזה שבנינו בסקאפי, אתה לוקח, ואתה בונה שדות שהתחברו אליו, אתה אומר אוקיי, עכשיו אני עושה רנדומיזציה פה של IT source. אני בונה איזשהו שדה שנקרא, השם שלו זה IT source, זה התחום הערכים שלו, גודל 4, והוא עכשיו רנדום, אני יכול להגיד לו שגם CES sequence או כל מיני דברים. במקרה הזה בחור רנדום, אותו דבר עושים עם ה-source port, קראתי לו לשדה source port, עכשיו אני אומר לו, אוקיי, מה התוכנית שלי? אני לוקח את השדה הזה שקראתי לו IT source, ואני שם אותו בפאקט, ב-IP נקודה source, בעצם במקום של ה-IT source. זה קצת, זאת אומרת, צריך להסתכל על ה-IP עד ולהבין, אבל יש דוגמה, זה מאוד פשוט, זה נראה לי די אינטואיטיבי. דרך אגב, בשקף הזה, כל המספרים שיש פה, זה פשוט כי לקחתי דף מהמדריך למשתמש. זאת אומרת, יש מדריך למשתמש באינטרנט עם הרבה דוגמאות, והגישה שלנו זה יותר לשים דוגמאות, תתחילו לרוץ ותסתכל על דוגמאות. זאת אומרת, זה גם דוגמה שהיא נמצאת בגיטהאב, אבל גם במדריך למשתמש. אוקיי, אז רק משהו קצר על, אוקיי, אפשר גם למדוד latency, לקחנו בעצם אנחנו מנסים לחכות את x את המוצרים המספרים, אז לקחנו, יש איזשהו סדר שתקרא, יש להם מוסד שנקרא packet group ID ל-XIA, אותו רעיון של ה... אותו דבר, בונים סטרים, אומרים לו, תקשיב, ה-packet group ID שלך זה 7, בעצם אפשר למדוד ככה latency על ה-device, אתה אומר, אנחנו מעמיסים את ה-device בתעבורה בכמה סטרימים, ואומרים לו, אוקיי, אבל יש כמה סטרימים ברייט יותר נמוך שיבדקו את ה... אותם נבדוק את ה-latency שלהם, שתכף נראה את הדמו שלו. ואחרי זה אני אוכל להשתמש בפאקט גרופ ID הזה, להתייחס אליו או להגיד לו, תביא לי את הסטטיסטיקה עליו. פחות חשוב רגע, פייתון זה. אוקיי, רק לפני דמו קצר, אז הרודמפ שלנו, כמו שאמרנו, אנחנו מאוד רוצים לתמוך ב-GNX, וזה יקרה בקרוב, אני מקווה, בעזרת לינוקס. TCP stack, שזה פיצ'ר שהמון מבקשים, TCP stack אמיתי ברייט גבוה, אז הוא לא יעבוד ברייט שעובד המוצר, אבל TCP stack ברייט גבוה מעל dpdk זה משהו שכנראה אינטל יתרמו, אינטל משתמשים בפרויקט הזה יותר מסיסקו אפילו, ובעניין לזה, ויש להם TCP stack מעל dpdk והם כנראה יעזרו לנו ויוסיפו אותו, זאת אומרת זה בתהליך הפיתוח כבר מתקדמים. אנחנו רוצים להוסיף עוד איזה פרמוד כזה של טסט סטאפ, לענות ל-ARP עם DHCP request לפני שמתחיל הטסט, בצורה איטית באמת, זאת אומרת שבאמת כל הפאקטים יעלו לפייתון ויטפלו בהם, זה יעשה איזשהו מוד של פרה ואחרי זה ירוץ הטסט המהיר. אוקיי, למה זה אופן סורס? אז בעצם, אז רק בקצרה, לא קל לשכנע את סיסקו, למרות שהם נכנסים לזה, זה לא, אני לא מדייק פה, הם מתחילים להיכנס לדברים האלה, אבל כל הזמן יש איזשהם צ'אלנג'ים של כאילו למה אתם אופן סורס, ובואו תוכיחו לנו שזה מועיל. אז קודם כל זה אינטרנל טול, הוא לא למנטות מחירה, אז אין בעיה לעשות אותו אופן סורס. אבל עדיין, אנחנו צריכים להוכיח את עצמנו כל הזמן, באמת עוזר לנו עכשיו שאינטל ומלנוקס תורמים לנו וקיבלנו, אנחנו מתחילים לקבל תרומות כל מי... מעוד כל מיני מקומות, כל מיני סטארט-אפים שמשתמשים ורוצים פיצ'רים קטנים. אפילו מלנוקס עכשיו היו אצלנו ביום חמישי ורצו איזשהו פיצ'ר אחר, לא קשור למאדיגה שלהם, אז אני מקווה שהם יפתחו אותו גם. יכולים לפתח להם, אבל הרעיון הוא שהם יתרמו בעצמם. זהו, אוקיי, זה הפרטים, אפשר לראות אותם, יש לנו אתר, גוגל גרופ וזה, אפשר לראות אותם אחרי זה. רק בואו נראה אם נשאר לי עוד... נעשה רק איזה דמו מאוד קטן. לא, אז אני אעשה דמו רק של המוד של הסטייטלס רגע, אז פה אני מריץ את השרת,
פה עם הפונט הגדול אנחנו נריץ את הקליינט. זה רק נעלה אותו, כי הוא לא יעלה לי אם הפונט יהיה... אז פה אני יכול לעשות משהו כמו... זה איזשהו... כלי טקסט כזה שאני יכול לשחק פה עם המוד של הסטייטלס, אני יכול... לא יודע אם אתם רואים, אני עושה פה סטארט ל... מי שלא רואה, אני עושה פה סטארט לאיזשהו פרופיל, אני אומר לו לאיזשהו פרופיל מוכן שהכנתי, אני אומר לו אפשר לשתול בתוך הפרופיל עם כל מיני טיונבולס, אנחנו רואים איזה שדברים שמשנים את הגדלים של הפאקטים, אז אני אומר לו אוקיי, תשלח לי פאקטים של 500 בתים, תריץ פה על, עם רייט של 2%, אפשר להגיד לו בג'יגאביט לשנייה או כל מיני L1, L2, כל מיני מה הרייט שיהיה, פה אני שם 2% כי זה וירטואל בוקס שרץ על הלפטופ שלי, אנחנו לא יעמוד בהרבה יותר מזה, אבל סתם אפשר להגיע פה גם ל-100% ב-40 ג'יגה, וכנראה גם ב-100 ג'יגה יהיה אפשר להגיע ל-100%. ואחרי זה אנחנו נכנסים פה ל... זה רואים? אחרי זה אנחנו נכנסים פה לקיידאפ, אפשר לעבור פה, אפשר לעבוד פה בין כל מיני מודים של תצוגה. לא רואים קודם למעלה, זה מראה לי את ה... פה זה טור לכל פורט, אני מריץ פה על שני פורטים, אז זה מראה לי כל מיני רייטים על הפורט, כמה פאקטים נכנסים, כמה יוצאים, לאיזה רייט רציתי להגיע, לאיזה רייט אני מגיע, וכל מיני כאלה, כי אם הצלחתי לעמוד, אם אני מצליח לעמוד ברייט שאני רוצה, אני יכול... גם לא רואים פה את קצה המסך, אבל זה... פה למעלה זה שני הפאקט גרופ איידיס שלי, אז הסטרימים שאני רציתי למדוד עליהם את הלייטנסי, זה מגיע פה למספרים קצת גבוהים, כי זה הלייטנסי פה, זה לייטנסי, היסטוריה של לייטנסי, ה-10 דגימות האחרונות במיקרוסקנדס, זה מגיע פה לכמה מיליסקנדס, ה-1000 ומשהו, זה כמה מיליסקנדס על המכונה פה, זה סתם זה מגיע למספרים הרבה יותר קטנים בציוד אמיתי. אני יכול לראות היסטוגרמה של ה... אוקיי? אני יכול לראות איזושהי היסטוגרמה של, ה... של החלוקה של, ה... של הפאקטים, מה הגיע לי, כמה פאקטים הגיעו לי בין 3,000-4,000 מיליסקנד וכל מיני כאלה דברים. מה עוד? זהו פחות או יותר, מי שרוצה לראות עוד דמויים, לראות איך המוצר עובד או לשאול שאלות או זה, אני פה, זה היה רק הצגה מאוד קצרה של היכולות. איך אתה יודע את זה, נגיד, לשלטה הרצות של הרצות? אם אתה יוצא את הסוגילה, אם אתה בשורה שנייה, יש לך כזה לערוך. אני יכול להגדיר את זה, תבוא, אני אראה לך, אני יכול בפייתון לבנות מה אני רוצה. או בפייתון או בספייטפול. אני יכול לבנות את זה. בקיצור, מי שרוצה להישען, אני לא יודע כמה אנשים פה, אנשי QA שבאמת צריכים כלי כזה, אבל כל אחד שילך לחברה שלו, לחבר'ה של ה-QA בחברה שלו, ויגיד להם שהם יכולים לחסוך פה, במקום לקנות איקסיה ב-$250,000, לקנות שרת ב-$3,000 ולהריץ עליו את המוצר. תודה רבה. אחרי ההרצאה הבאה תהיה הפסקת צהריים, יש סנדוויצ'ים וצילום יהיה ברחבה בחוץ.